אין ולא היה ולא יהיה בעולם פרצוף דומה לשלך. השם ברא את הנשמה שלך, נשמה ייחודית. יכול להיות שאתה חלק מנשמה אחרת שהייתה בעולם, יכול להיות שאתה נשמה מושלמת שהייתה בעולם, אבל הפרצוף שלך הוא מיוחד, והסיבה שבאת לעולם זה מיוחד לך. יש לך תפקיד בעולם שהוא מתאים רק לבן אדם אחד בעולם. אני ואתם, אתה והוא, אף אחד מאיתנו לא שווה ולא דומה, שונים לחלוטין. היכולות שלנו גם שונים. אין אף אחד בעולם שיכול לשבת פה ולדבר בדיוק את מה שאני מדבר. כמו שאני לעולם לא אוכל לדבר כמו שהרב זמיר כהן מדבר, או שרבנים אחרים שיהיו בריאים מדברים. זה לא בגלל שיש מישהו יותר טוב. זה בגלל שלאיגל כהן הוא נתן זה, ולרב זמיר הוא נתן את זה, ולרב הוא נתן את זה, ולרב פלוני אלמוני הוא חזק בזה, כי הקדוש ברוך הוא רצה חיילים במגוון שונה. אחים יקרים שלי, אנחנו אוהבים לחכות לפעמים. תגיד לי, מה אתה רציני? אין לך עמוד שדרה? אתה כל הזמן בא ואומר, תעשה אותי כמו ההוא. הקדוש ברוך הוא אומר לך, נשמה טהורה שלי, אם הייתי רוצה אותך כמו ההוא, הייתי בורא אותך כמוהו. אבל אתה לא תהיה כמוהו, אתה לא צריך להיות כמוהו, אתה צריך פשוט להיות אתה. ולפעמים אני מסתכל על בן אדם ואומר לי, הרב, אני מעריץ אותך, משפט שאני באמת לא אוהב. אני מסתכל עליו ואומר, אני רואה בו, בילד הזה, בבחורצ'יק הצעיר שעומד לידי ומדבר איתי, דברים שאין בי. תהיה אתה, נשמה, אל תעריץ אף אחד. אתה רוצה לגדול, לשאוף לאן קדימה, כן, אבל אתה.